ראיון עם עזרא בריק בביתו בתל אביב ב-13 לחודש, לנובמבר 23. עזרא, ביקשת ראיון קצת בסגנון אחר, אז אנחנו איתך ולטובתך. בוקר טוב. בוקר טוב. לי באמת חשוב להבהיר שאני לא האישו ברעיון הזה. אני כמובן אשמח להוסיף פרטים גם על עצמי, אבל המטרה המרכזית שלי היא להביא בפני הציבור ברעיון הזה את הסיפור של אחי, סמל יונה בריק ז"ל, ששירת כנהג טנק בגדוד 74, חטיבה 188, ונפל בקרב ברמת הגולן כבר בלילה הראשון של ה-6 לאוקטובר, זאת אומרת מוצאי יום כיפור. חשוב לי להביא את הסיפור הזה, גם בגלל שמדובר בחייל בן 19, שבקושי הספיק לסיים את המקצועות למיטב ידיעתי, ונשלח למעלה לגולן. הגיע לשם באזור ראש השנה, וביום כיפור הוא כבר יצא לקרב. אני חושב שהוא שירת כנהג טנק. גם הצוות שהיה איתו היו אנשים צעירים שרק עכשיו הגיעו לגדוד ולחטיבה. ואני חושב שיש ממד מאוד חשוב להביא על הסוג הזה של האנשים שהם היו בעצם ילדים, עוד לא הספיקו להשתפשף בשום דבר, ונכנסים בבת אחת לתוך המלחמה שהיא אחת הקשות שצה"ל עבר. ואני גם חושב שכאחד שכבר היה בכמה מלחמות, הקטע של החברות, הקטע של האנשים שאתה מכיר מסביב, הקטע של ההיכרות עם זמן רב, עם המפקדים שמסביבך, זה בעצם הכוח המרכזי שיכול להחזיק חייל בזמן הלחימה. ואני חושב שזה לא היה כאן, כי הוא לא הכיר את האנשים שהוא נכנס איתם לקרב. אני גם אספר כמה דברים עוד מעט. גם המפקד היה מפקד חדש שלא הכיר אותו, כמעט. ולי כאחיו הגדול יש הרבה מאוד הרהורים וכאבי לב על מה שהוא חווה באותו יום לחימה. לא יכול לדעת בדיוק, אבל אני יכול לתאר שזה היה הרבה יותר קשה מאשר להיות מפקד טנק, מ"פ, למרות הלחימות הקשות מאוד שהם עברו, אבל זה איזושהי חוויה מסוג אחר, ולכן חשוב לי לדבר עליו. אני חושב שהוא גם מייצג משהו, סדרה גדולה של חבר'ה כאלה שעלו כחיילים טריים לתוך המלחמה, בלי הכנה. דבר נוסף חשוב לי זה להביא את הסיפור של הנפילה שלו, וגם את הסיפור שכיוון שהוא נחשב לנהדר במשך כחודש וחצי, אז את הסיפור של החיפושים אחריו, ששם אני השתתפתי אישית בעניין הזה, וגם את זה חשוב לי להביא. אין שום בעיה אחר כך שאני אספר גם על עצמי, אבל אני רוצה שפשוט, אני גם השתתפתי במלחמת יום כיפור, אבל אני לא חושב ההשתתפות שלי שם במלחמה מצדיקה עכשיו לשבת ולהתראיין, אם כי יש לי מה להגיד שם ולספר, אבל אלמלא הסיפור של אחי לא הייתי בכלל מגיע לרעיון הזה. אז אני לא אתחיל לספר על עצמי ועל משפחתי וכל קורות חיי, אלא אני אקפוץ לשנייה אחת, וכשאני אסיים אני אחזור גם לזה, אבל אני קופץ עכשיו לתמונה שממנה מתחיל הסיפור שלי עם נפילתו של אחי. אני נמצא בזמן הפסקת האש, אני קצין בגדוד 57 של חטיבה 80 בצנחנים, אני מ"מ שם, ואנחנו יושבים ליד תעלת המים המתוקים,
ואנחנו מבצעים שם כל הזמן פעולות של סיור במערבים, כיוון שהסתובבו שם הרבה כוחות קומנדו, ולא ידענו אפילו איפה שם קו הגבול בינינו לבינם, והכל היה מנגנון של סיורים, מערבים, וגם היו התקלויות. ואז הוכרזה הפסקת האש, ואחרי 4-5 ימים, או אפילו יותר קצת, התחיל מחזור של יציאה לחופשות. אנחנו היינו שם בלי ציוד, לא מגולחים, וכל מה שכל החיילים שהיו באזור של אפריקה, ארץ גושן, עברו. ואז חבר שלי, דני, יוצא לחופשה, ואחרי 4-5 ימים הוא חוזר, ומביא לי, כשפניו נפולות, מכתב, ואומר לו, אני שואל אותו מה קורה, הוא אומר, תקרא. ואז במכתב אשתי כותבת לי, שקודם כל שמחים מאוד שכבר שמעו ממני משהו, ושההורים שלי במצב מאוד מאוד קשה, מפני שהם קיבלו הודעה, בלי שום הסברים ובלי שום פרטים נוספים, שיונה בריק נעדר. והם לא יודעים מה לעשות, הם לא יודעים למי לפנות, הם לא יודעים איך מתקדמים. כשאני אספר על עצמי, אז אפשר יהיה גם להבין שאנחנו מדברים פה באמא ניצולת שואה, אבא גם כן שעבר הרבה דברים בתקופה ההיא, ומדובר גם באנשים שהם לא חלק מהיישוב, זה אנשים שעלו ב-1949 מצ'כיה לישראל, והייתה להם בעיה באיך להסתדר בעניין הזה, גם אין יותר בני משפחה, אני האח היחיד, בנוסף ליונה. ניגשתי למגד, הסברתי לו שאחי נהדר, בלי שום בעיה, הוא אמר לי, צא לחופשה, חפש אותו ושיהיה בהצלחה. אני זוכר עד היום אפילו שהוא סידר שאפשר יהיה לטוס מפעיד לארץ, ושאני לא אצטרך לנסוע עם אוטובוסים וכולי. ואז אני מגיע באמת, אני ירושלמי הייתי אז, מגיע לירושלים. באותה תקופה אשתי, ויש לי אישה, ויש לי גם בת 10 חודשים. טוב, כמובן, פגישה אחרי כל כך הרבה זמן, כל מה שקשור בזה, אבל לי לא היה הרבה זמן ליהנות מהעניין. למחרת, כיוון שאני הייתי באותה עת סטודנט תפרן, אז לקחתי את האוטו של אבא של אשתי, ומיד התחלתי לנסוע לכיוון הרמה. נקודה נוספת ראויה לציון היא שמשום מה, התמונה האחרונה שהכי ביקר אותי בירושלים, כנראה שזה היה בזמן המקצועות, אני לא יודע, אבל משום מה אני זוכר שעל הכתף שלו יש טאג של חטיבה 7. לא יודע למה, זה מה שהיה לי בראש. ואז במהלך המלחמה התחילו להגיע אלינו כל מיני שמועות, והשמועה דיברה על כך, לא ידענו בדיוק מה קורה, אבל השמועה דיברה על כך שחטיבה 188 נמחקה מסד"כ הכוחות של צה"ל כמעט, וחטיבה 7 החזיקה יפה מעמד, וגם לא סבלה מהרבה מאוד נפגעים. ואני, כמו, איך אני אגיד לך, היום זה מצחיק אותי, הייתי רגוע. אמרתי, וואלה, הוא בחטיבה 7, כי ראיתי את הטאג הזה. אז לפחות עד הקטע שנודע לי שהוא בחטיבה 188, כשחזרתי לחופשה, לחיפוש אחריו, לפחות הייתי קצת רגוע. אני התחלתי בזה שהיה לי חבר באיזשהו בית הבראה, ששם ריכזו את כל הפצועים ואת כל הלומי קרב וכל מיני דברים כאלה, והוא היה שם אחראי על חלק מהאנשים. באתי אליו לדבר איתו, התחלתי לדבר איתו על חטיבה 188, הוא אמר לי, תשמע חביבי, אתה במצב קשה מאוד. כי שם החטיבה חטפה את המכה הכי חזקה שצה"ל חטף. והוא אמר לי, אני מציע לך שתיסע לשם. עליתי לרמה, עכשיו אני כבר לא זוכר אם הגעתי לנפח או לעלקה, ממש לא זוכר, אבל אני זוכר שכאחד שהוא בוגר מלחמת 6 הימים, נכנסתי לזעזוע והלם ממה שראיתי. א', כל
שאריות הגדודים או הכוחות שהם ארגנו, כולם נמצאו במובלעת הסורית, כי הם עמדו על כך שהם יחזרו לקרבות, אלה שנשארו בחיים. ומי שהסתובב שם זה בעיקר אנשי מנהלה, אפסנאות, אבל מין בלגן שקשה לתאר, פנים נפולות, אתה מרגיש את העצב ואת ההלם בכל מקום שאתה הולך, ואני מתחיל לראיין אנשים. ואז אני לא מצליח לקבל בכלל את הרשימה של הציוות של הכוחות שהיה. אני גם לא מכיר את השמות של המפקדים, אז אני אפילו לא יודע לשאול על מי יודע איפה היה המ"מ הזה או איפה היה המ"פ הזה. ואז לאט לאט תוך כדי תנועה אני מצליח להבין דבר אחד, זה שהוא היה בגדוד 74 של יאיר נפשי. אבל אז יש בעיה, כי גדוד 74 אמרו לי שהוא הלך לצפון. זאת אומרת, לעזור לחטיבה 7 או להיות שם באיזשהו באזור. אבל רק אחר כך, אחרי כמה שעות של מחקרים, הבנתי שיונה היה בפלוגה ו' של פיקודו של אבי רוניס, זיכרונו לברכה, ושהם בעצם היו באזור של ג'וחדר. זה הצלחתי לשמוע מהאנשים. שזה בכלל בדרום הרמה. שזה בדרום הרמה. עכשיו, האינפורמציה הזו לא הספיקה, מפני שאף אחד גם לא ידע מי זה יונה בריק, כי הוא הגיע שבועיים לפני זה. אז לא יכולתי לקבל תמונה איפה הוא בדיוק. גם הקטע הזה של פלוגה ו' היה עם ספקות, רק הם אמרו, אנחנו חושבים שכמה חיילים חדשים היו בפלוגה שלו, משהו מאוד מעורפל. כדי לתת, להבהיר את הכאוס שהיה, קיבלתי הצעה ממישהו שאמר לי, תקשיב, אני לא זוכר את השם, אבל יש סמך מ"פ שנפגע קשה, והוא היה באזור הזה של ג'וחדר, הוא שוכב בצפת או בפוריה, תיסע אליו, הוא אמנם נפצע לא קל, אבל אולי תצליח לקבל ממנו איזושהי תמונה. אני נסעתי לבית החולים, וזה לא להאמין שאני מספר את זה, אבל הבן אדם נפגע בראש, והיה בתרדמת ומתעורר ונרדם ומתעורר, ואני בזמן שהוא התעורר, האחות אמרה לי, בוא תיכנס, תשאל אותו. התחלתי לדבר איתו, אי אפשר היה להתקדם עם העניין. ההרגשה הייתה נוראית, כי אתה באמת הגעת למקום שבאמת ביטא את ההלם שעברה חטיבה 188. חזרתי עוד פעם לנפח, או אלקה, אני לא זוכר, והמשכתי לשאול אנשים, יונה בריק, יונה בריק. ואז פתאום, מאיזשהו קטע, לא יודע איך, מישהו צועק לי, את מי אתה מחפש? את יונה בריק? אני אומר לו, כן. הוא אומר, תשמע, אני יכול לעזור לך. מה אתה יכול לעזור לי? אני יודע שהוא היה בטנק של המת"ק ירון גרוסמן. וירון גרוסמן נפצע, והוא נמצא בפוריה. זה היה מאוד מאוד חשוב. מיד לקחתי את האוטו, נסעתי לפוריה. איתרתי את ירון גרוסמן. הוא איבד עין, הוא היה בכל אופן חבוש בעין, וגם היה פצוע. באתי אליו והצגתי את עצמי יונה בריק. עזרא בריק. אח של יונה בריק. ואז הוא אמר לי, הגעת למקום הנכון, ואז הוא סיפר לי את הסיפור, ואני מספר עכשיו את הסיפור, שירון גרוסמן הגיע מהטירנים. היה צריך להשתחרר, בגלל מלחמת יום כיפור השאירו אותו עוד קצת, והעלו אותו לחטיבה 188. גם הוא לא היה חלק אורגני שם, גם הוא לא הכיר את האנשים, כי הגיע לשם ממש גם כן, באזור של ראש השנה. ואז נתנו לו טנק שהיה, לא יודע, היה מיועד למישהו אחר, לא יודע אפילו איך, אבל נתנו לו את הטנק הזה עוד לפני המלחמה, איזה שבוע, והוא סופח לפלוגה של אבי רוניס, וקיבל צוות שהיה, מיכאל כהן היה הטנק השער, או התותחן, לא יודע, וסולימנוב רמי היה, אני חושב, התותחן, ויונה בריק, אחי, היה נהג הטנק.
אני חושב שאיזה יום או משהו הם קצת דיברו וקצת התארגנו, ואז הגיע יום כיפור, ובערב יום כיפור הם ישבו בג'וחדר, ולמעשה אף אחד, כמו שכולם מספרים, אף אחד לא עלה בדעתו בכלל שהולכת להיות מלחמה. דיברו על מקסימום יום קרב, וכמו ששמעתי מהסיפורים, 188 היו מאוד טובים בימי הקרב האלה, הם היו מורידים את הטנקים של הסורים, ואפילו מחלקים שמפניות, ככה שהם היו רגועים שזה יום קרב. אני לא יודע מה עובר על אחד כמו יונה, או מיכאל כהן שם. אני מניח שגם יום קרב מכניס אותם לפחד לא קטן. ואז למחרת, בשעה בסביבות 12, אומרים להם שהם יוצאים לעמדות, צריכים לצאת לעמדות. ואפילו יש שם קטע שבו אומרים להם, אחי, תשמעו על זה גם אחר כך, שאני בא ממשפחה דתית במקור, אחי צם שם ביום כיפור, והמת"ק ביקש ממנו להפסיק לצום, הוא אמר, אז אם זה יום קרב, תן לי, אני אמשיך, זה לא נורא. זה זכר המת"ק, ירון, לספר לי. ואז הם עלו לעמדות 115 למיטב זיכרוני, ששם הם עלו יחד עם המ"פ אווירוניס, הם היו 3 טנקים עד כמה שאני מבין, כי חילקו אותם לעמדות של 3 טנקים, משהו כזה, לא כגוף אחד. ושם הם חטפו בשעה 2 התקפה אווירית, ארטילריה שיורדת, והתחילה המלחמה. למזלם לא עלו לשם הכוחות המרכזיים של הסורים במסות, אבל היה שם הרבה רכבי נ"ט, היו שם הרבה רכבים רגילים, וגם, כמו שהבנתי, גם טנקים, אבל לא במסה כזו שעלו על העמדות, אבל היה אש. הם ניהלו בעצם קרב במהלך כל היום, ואז באיזשהו שלב אחר הצהריים, הם חטפו פגיעה, ומערכת הצידוד של הטנק, עד כמה שהבנתי, התקלקלה, והם לא היו יכולים לצדד. ואז אווירוניס אמר להם שינסו לצאת, לחבור לצוות הטכני, ולנסות לתקן את הצידוד. אני רוצה רק לחדד את העניין, עד שעות אחר הצהריים, למעשה כמעט לפנות ערב, הם ניהלו שם ממש קרבות, עולים לעמדות, יורים גם על רקם, גם על מסעיות וגם על טנקים, והם בצד אחד של העמדה, ואווירוניס בצד השני, ויש שם עוד טנק אחד שיחד איתם מנהלים את הלחימה. ואז כמו שאמרתי, בעלייה אחת הטנק עלה לעמדה ונפגע, באפשרות לצדד את הטנק, ונדמה לי גם בתותח שסמוך למקלע, המקביל, היא לא שיתקה את הטנק, אבל שיתקה את יכולת הצידוד וההגבהה שלו. ואז אווירוניס אמר לירון גרוסמן, רד למטה עם הטנק וחכה פה למטה. הוא עוד לא שלח אותו לתקן את הטנק, אלא חכה כאן למטה. ושכאשר יתאפשר, אז שהוא יחבור, נראה איך הוא חובר לחוליה הטכנית כדי לתקן את הבעיה. באחת העליות הנוספות של אווירוניס, הטנק שלו נפגע, פגיעה ישירה, הוא נהרג. התותחן נפצע, והיה שם סמל, נדמה לי סמל מחלקה שהיה יחד איתו בטנק, ואז הוא ביקש מהטנק של ירון גרוסמן להתקרב, לחלץ החוצה את זה שנפצע. המיסו אותו
על הטנק שלהם, והבחורצ'יק שהיה שם בטנק, שקראו לו, כן, סמל המחלקה, ככה סיפר לי ירון, יורמי קראו לו, והוא אמר לירון, תביא אותו מהר לאזור של התאגד, או לחוליה הטכנית שהיא כבר תפנה אותו. הם נוסעים עם הטנק, זה כבר מתחילה להיות חשיכה. פוגשים את החוליה הטכנית הזאת, נותנים להם את הפצוע, הם נוסעים ואומרים, תכף תגיע חוליה אחרת שתטפל גם בתיקון, מפנים את הפצוע. ואז, כיוון שאווירוניס נהרג, אז הסמ"פ מנסה להתקשר לירון ושואל אותו מה קורה אצלך, אז הוא אומר לו, אני לא יכול לצדד ולראות בתותח, והוא שואל אותו מה מצב התחמושת, והוא אומר לו, עוד יש לי תחמושת, אז הוא אומר לו, אז תיסע להביא את התחמושת הזאת ל-116, כי להם כנראה חסר, וכשירון אומר לו, אבל רק שתדע שאני לא יכול לצדד את התותח ואת המערכת הצידוד, לא יודע בדיוק את התקלה, אז הוא אומר לו, הסמ"פ, אז אתה יודע מה, תישאר במקום, ותכף נראה מה אנחנו עושים. ואז ירון מחפש איזושהי עמדה בתוך השטח, כן? הוא בדרך בעצם לתל פארס היה לפגוש את החוליה הטכנית, אבל ואז הוא מנסה למצוא איזושהי עמדה ולהתמקם, ואז הם חוטפים פגיעה ישירה. זה חושך, ירון רק יודע שהוא עף מהטנק, הוא מרגיש שיש לו דם גם על הפנים וגם שרוף בגוף, הוא מטפס חזרה לטנק, רואה שסולימנוב ומיכאל כהן כבר אינם בחיים, והוא גם רואה שבתא של הנהג דולק איזושהי נורה, אבל אין שם שום תנועה, שום כלום, שום דבר. ואז הוא אומר לי את הדבר הבא, תקשיב עזרא, זאת פגיעה עם הדף כזה, שאין שום סיכוי שמישהו נשאר בחיים כאן. ואז הוא אומר, ניסיתי עוד איכשהו לפתוח את המכסה של תא של הנהג, אבל כבר איבדתי הרבה דם, אז זרקתי את עצמי החוצה, והתחלתי ללכת ברגל למצוא מישהו. הוא הגיע קרוב לג'וחדר, צעק אם יש שם מישהו, ואז באו לשם אנשים וטיפלו בו שם, ואחר כך פינו אותו. נדמה לי שריכזו שם את הפצועים באזור של, יש שם גשור הישנה, מתחת לתל פארס. והוא הספיק אבל להגיד להם, חבר'ה, אני פה עם טנק, יש שם בפנים אנשים, לכו תבדקו מה קורה שם. והוא אומר לי, ובזה אחר כך פינו אותנו באיזושהי שיירה לפוריה. זה מה שאני יכול לספר לך, אבל אין שום סיכוי שהוא נשאר בחיים. עכשיו, אני נמצא במצב באמת אבסורדי. הרי אני לא יכול ללכת, למשל, להגיד להורים שלי שהוא נהרג. צריך להיות איזו הודעה רשמית. למה הוא נעדר? כי לא מצאו את הטנק. בזמן שאני מחפש אותו, הטנק לא נמצא. ובמהלך כל המלחמה, הטנק לא נמצא. ולכן הם כולם היו נעדרים, כל הצוות. ואז אני באמת בדילמה מאוד חזקה, שאני לא יודע מה לעשות עם זה, אבל החלטתי שאני כמובן לא הולך לספר, עד שאין הודעה רשמית, אני לא הולך להודיע להורים שלי שום דבר. רק שיהיה דבר ברור. ומה שדיווחתי, חזרתי להורים שלי, כדי שבאיזשהו מקום בכל זאת להגיד להם מה קורה, אמרתי להם, יש דבר אחד בטוח, הוא נעדר רק מפני שלא מצאו את הטנק. ועכשיו מחפשים ונקווה שיהיה טוב. אגב, הם רצו כמעט כל יום לראות את התמונות, אם הוא לא בשבי הסורי, כל מה שכל עם ישראל עשה שם, לחץ מטורף, ייאוש מטורף, תמונה קשה. אני ניסיתי עוד לשאול עוד אנשים, אבל ראיתי שאני לא מגיע לעוד, וגם ירון גוסמן לא היה יכול לתת לי יותר נתונים, מלבד על הטנק של אווירורניס, אבל כבר לא היה בחיים.
ואז ירדתי ליומיים לחצבה, לעזור לאיזה חברה בעבודות חקלאיות שהבעל שלה היה מגויס, כי כבר לא ידעתי בדיוק איך להתנהג. ואז ביום השלישי שאני נמצא שם, אני מקבל טלפון, ואומרים לי שמצאו את הטנק. מיד עליתי לשם, והסתבר באמת שלקחו את גדוד הסיור של, אני לא יודע אם אז קראו לזה גדוד סיור, אבל של חטיבה 80 צנחנים, והם פשוט במשך איזה כמה ימים פשוט סרקו את כל הרמה ברגל, והגיעו לטנק. והסתבר שהטנק היה באיזשהו כפל קרקע, שמלמעלה אי אפשר היה להבחין בו, מה גם שהטובה שלו הייתה נוטה על צידה, אז הוא לא היה טנק במצב שאפשר היה לראות. מצאו את הטנק, הגעתי לשם, נפגשתי עם הרבנות וכולי, אמרו שעשו את הזיהויים והם הוכרזו כחללים, ומיד גם קברו אותם בבית קברות זמני בנהריה. ואז שוב אבסורדים של הזמן הזה, בא אליי סתם ככה לידיעה, לא הייתה אז יחידת איתן, היחידה לאיתור נעדרים. מי שהיה מטפל בנעדרים ובהרוגים זה רק היה הרבנות הראשית וסמלי הדת. ואז באו אליי אותם רבנים ואמרו לי, אוקיי, אז תודיע להורים שלך שיוכלו, יהיה להם קבר לעלות. אמרתי להם, אני לא מודיע שום דבר, אתם עכשיו, אני רוצה לדבר עם מי שאחראי, קצין העיר או מי שלא יהיה, ואתם מארגנים משלחת, כדת וכדין, כמו ששולחים להודיע על חלל שנפל. כמה זמן אנחנו מדברים אחרי המלחמה? אנחנו נמצאים כלומר, אנחנו בתאריכים, אם היה ב-26 לדעתי הייתה הפסקת האש, אז אנחנו בערך בשני, שלישי לנובמבר, משהו כזה. זאת אומרת, בוא נגיד כמעט חודש אחרי המלחמה. יותר. לא, מתי? 6 לאוקטובר. חודש וחצי אחרי המלחמה. אוקיי. באמת קצין העיר ארגן את זה כמו שצריך, משלחת מכובדת, והם הגיעו כמו שצריך, והודיעו כמו שנוהגים להודיע, ופה לא צריך להיכנס לפירוטים בעניין. בשורה קשה, הייתה אשליה שכשמישהו נהדר שהוא כן בחיים, וכשמגיעה הידיעה הזאת אז היא גומרת כמובן את האנשים. בגלל המצב הקשה של ההורים שלי, אני ירדתי בחזרה לגדוד, באפריקה שמה, הגעתי למגד, אמרתי לו שאני חושב שבנסיבות האלה אני הייתי רוצה כבר להשתחרר. אני גם, בפלוגה שם היו כמה מממים, אז אפשר היה להסתדר בלעדיי לדעתי, והוא באמת התחשב ושחרר אותי. ואז חזרתי הביתה. ובזה אני יכול לסיים את החלק הזה שנוגע לנפילה של אחי. מה שבולט כאן זה שבעצם באותו זמן עוד לא היה לי שום סיפורי גיבוי ממפקדים אחרים שהסתובבו בשטח, כי כולם היו במובלעת הסורית. אז אי אפשר היה לקבל את הפרטים המדויקים, ורק זה מה שהיה. אני יכול להגיד עוד שתי מילים, שאני באמת בתקופה ההיא כבר הייתי בסוף ההתמחות שלי כעורך דין, הייתי צריך לעשות בחינות ללשכת עורכי הדין, עשיתי באמת, נתנו לכל מי שהשתחרר מהצבא, נתנו תאריך מדויק, עשינו את הבחינות, אבל אני לא יכולתי לחזור לעבוד, להתחיל לעבוד כעורך דין, למרות שהיה לי מקום עבודה, ומה שעשיתי זה שהיו לי חברים במה שנקרא מחלקת הביטחון של משרד החוץ, שהם עסקו בהבטחת שגרירויות, ואמרתי, אני לא יכול עכשיו לעבוד ככה, וצריך לזכור, האווירה הייתה כמו האווירה היום, האווירה של מלחמה, היא לא נגמרה למרות הפסקת האש. ואז באמת הלכתי לעבוד במחלקת הביטחון של משרד החוץ, הייתי אחראי על
הביטחון של השגרירויות והקונסוליות בארצות הברית ובסקנדינביה, ושם הייתי 2 כדי להירגע מהקטע הזה של המלחמה. אתה רוצה שאני אחזור אחורה? ספר קצת על המשפחה, על הילדות, אולי גם אם דיברנו על יונה, אז נלמד עליו קצת יותר בתור אדם צעיר. אוקיי, אז אני יליד 1947, נולדתי בצ'כיה, ההורים שלי גם כן מצ'כוסלובקיה, ועלינו ארצה ב-1949. איך הגיעו ההורים לצ'כיה? לא, זה 3-4 דורות כבר שהם שם נמצאים, גרים שם. ומה הם עוברים בצ'כיה? אז זהו, אז עכשיו במלחמת העולם השנייה, מה שקרה זה שהאזור שבו הם גרו, שהוא בעצם היום סלובקיה, אז זה היה צ'כוסלובקיה, וזה היה שייך, האזור הזה היה ת"פ של ההונגרים. וכידוע, ההונגרים הם שיתפו פעולה עם הנאצים, והם היו אחראים על האזור הזה. וזה היה בעצם המזל שלהם, מפני שההונגרים, כמה שהם היו אכזריים ואנטישמיים, אבל הם לא ארגנו או לא שיתפו פעולה בינתיים במשלוחים למחנות ההשמדה. ואז הם חיו בגטאות, אבל לא נשלחו. ורק ביוני 44 הצבא הגרמני פלש לתוך הונגריה, למרות שהם היו בני ברית, כי הם כעסו על ההונגרים שהם לא מבצעים את העבודה כמו שצריך, ואז התחילו המשלוחים למחנות ההשמדה. אמא שלי הייתה בת 18, נשלחה לאושוויץ, יחד עם חבורת צעירות מהעיירה שלה, עיירה בשם גלנטה. והגיעה למקום הכי גרוע, שנקרא בירקנאו, שזה היה המקום שמשם, או שאתה מצליח איכשהו לעבוד, או שאתה נשלח לשרפות. יש לי הרבה סיפורים על העניין, אבל אני לא רוצה עכשיו להתחיל לפרט אותם, כי אמא שלי הייתה מהשורדים שהיו מדברים. לא שתקו, אלא סיפרו מה שעבר עליהם. מה השם אמא? גרטרוד. אבא שלי שמו מרדכי, ואבא שלי בתקופה ההיא, מה שהיה נהוג באותו קטע של הונגריה הכבוש, היה שאת היהודים גייסו כבר 1.5 או 2 לפני כן לצבא ההונגרי, ונתנו להם שם לעשות את העבודות המבזות ביותר. והם היו חלק מהצבא ההונגרי, ואבא שלי בקטע מסוים התחזה לחולה, הוא אושפז בבית חולים, ויעני בבית חולים, ומשם הוא ברח, ובעצם שנה שלמה הוא נדד בכל רחבי הונגריה כשהוא מתחבא ומנסה לשרוד. ואחר כך אמא שלי, אחרי 5 חודשים בבירקנאו, כבר הרוסים התחילו להתקרב לאושוויץ, ואז היה להם גם לחץ גדול במובן של כוח עבודה, ואז הם שלחו את אמא שלי יחד עם חבורה של עוד 6-7 בנות בגיל הזה מגלנטה, מאותה עיירה, שלחו אותם לעיירה בפולניה שנקרא פטרסוולדאו, ושם הם היו מרכיבים פצצות עבור הגרמנים, ושם כבר אפשר היה לחיות, ושם היא מצאה את עצמה בסיום המלחמה, והם בעצם עשו מסע, כשהסתיימה המלחמה כבר, שוחררו ועשו מסע עד חזרה לעיירה שלהם בצ'כיה, והתחילו לשקם את החיים. היא התחתנה עם אבא שלי. הם נפגשו אחרי המלחמה, אני מבין. זה גם כן סיפור מאפיין, לא, הם שניהם מאותה עיירה, אבל בעיירה היו 2 סוגי אוכלוסייה, יהודים חרדים ויהודים ציונים דתיים. אמא שלי הייתה בציונים הדתיים, אבא שלי היה ביהדות החרדית. בנסיבות רגילות, לדעתי הם לא היו בכלל נפגשים או יוצרים קשר, למרות שהם באותה עיירה. כי כבר היו אז הפערים האלה בין החרדי לבין הדתי הציוני. אבל אחרי השואה חזרו שרידים מעטים לעיירה, וכל מיני
אנשים התחברו כי רצו באיזשהו מקום לבנות משהו חדש. והם, כן, והם הכירו אחד את השני שמה, או הכירו לפני זה גם, אבל כאילו ההיכרות הייתה יותר עכשיו עמוקה, והם התחתנו שם, ואני נולדתי שם, ואז ב-49 עלינו ארצה. הגענו לאזור הקריות, למעברה, היינו שם איזה חצי שנה, ואז הקימו שיכונים חדשים בקריות, יש שם קריית חיים, שהייתה מחולקת לקריית חיים המזרחית של הוותיקים, קריית חיים המערבית של העולים החדשים, ואנחנו קיבלנו איזשהו שיכון בקריית חיים המערבית, היינו שם איזה סדר גודל של שנה וחצי, שנתיים, ואז עברנו לקריה דתית ליד, שנקראת קריית שמואל. אני רק כדי להשלים את התמונה, אני אגיד שגם הדתיים, גם הציונים הלאומיים וגם החרדים, כולם היו דתיים. הם הגיעו לארץ כאנשים דתיים, שומרי תורה ומצוות. אני גדלתי בבית דתי, ציוני לאומי, לא חרדי, כי אבא שלי התרכך קצת כשהוא הגיע לארץ. ואז עברנו לקריה דתית, קריית שמואל, ושם עברה עליי הילדות. אנחנו מדברים על תקופה שציוני, דתי, לאומי, אין מה להשוות אותו בכלום למה שהיום הציוני, הדתי, הלאומי. אנשים מתונים, שומרי תורה ומצוות, אבל מתונים, מקבלים את האחר, אין שום קיצוניות, לא בדת ולא בלאומיות, וגם לפני 6 הימים בכלל לא היה על הפרק העניין הזה. זה חברה של בני עקיבא, כמו שהיא הייתה אז ולא כמו שהיא היום, ולי, כאחד שגדל שם, התמונה של הדתיים הלאומיים היום זה אחד השוקים הגדולים ביותר שלי, שאני לא יכול בכלל להתרגל לזה או לקבל את זה, או בכלל להבין איך זה קרה, המוטציה הזאת. אז זהו, שגדלתי שם בבני עקיבא, בקריה, יש שם בני עקיבא, יש שם בית ספר דתי, ואחר כך תיכון, עברתי לירושלים לישיבה תיכונית, עדיין הייתי דתי, וחזרתי אחר כך לחיפה, לבית ספר דתי, לעוד שנה, בית ספר יבנה, שם עשיתי את הבגרות, ואז התגייסתי לצבא. נשאר רגע בילדות, מתי יונה נולד? אני נולדתי 47, יונה נולד 7 שנים אחריי, 54. הוא גדל בקריה לגמרי, אני לא הייתי, כי אני נסעתי לירושלים לישיבה תיכונית, אז לא גדלתי ממש בקריה, הוא גדל שם, הוא גם למד בישיבה תיכונית, אבל בישיבה בתוך הקריה. הייתה ישיבת קריית שמואל, ושם הוא התחנך, ושם הוא גדל. והוא היה ספורטאי טוב, הוא היה תלמיד לא רע בכלל, והוא היה מה שנקרא היום ילד טוב. ולכן התמונה הזאת שהוא נכנס כילד טוב לתוך הטנק וצריך להילחם, היא עושה לי כאבי בטן וכאבי לב. עכשיו, אני התנדבתי לצנחנים, הגעתי לגדוד 890, עשיתי שם את המסלול, אם זה חשוב, אז המ"פ שלי היה אסף חפץ, שהיה מפכ"ל. שאתה עדיין דתי? אני עדיין דתי. בצבא אני עדיין דתי. המג"ד היה אז בדיוק התחלף, היה צורי, ואחר כך התחלף למשה ביטון, לא יודע, היה מג"ד כזה. בכל אופן, אנחנו עשינו מסלול של כמעט שנה, מסלול בצנחנים. סיימנו התגייסתי באוגוסט 65, סיימתי את המסלול בערך ב-66, הלכתי להיות ממקף, הייתי שם
ממקף חצי שנה, אחר כך הלכתי לקורס קצינים, ועדיין זה היה קורס קצינים שהיה בבה"ד 1 היה אז עדיין בסירקין, לא יודע אם לך זה אומר משהו, אבל, ובדיוק התחלף שם מאיר פעיל שהיה מפקד הבה"ד, והגיע מישהו מגולני, אלטון, שדרך אגב נהרג בששת הימים. עכשיו, במהלך קורס הקצינים, שזה התחלנו אותו ביולי 60, ביולי 60, סליחה, בינואר 67, וביוני 67 פרצה המלחמה. ואז הוציאו מתוך הפלוגה שלנו בבה"ד, לקחו את הכומתות האדומות, עשו מהם פלוגה נפרדת, ולקחו את החבר'ה עם הכומתות הירוקות, ושלחו אותם למקום אחר, אני לא יודע בדיוק לאן. אותנו, מי שהיה הממ"ח שלנו, זה היה בחור רציני בשם דורון גחמן, דורון מנור, שאחר כך הוא נהרג במרדפים בבקעה. הוא היה סמג"ד של גדוד 50 אז, ונהרג יחד עם המג"ד שהיה סטמפל, ושניהם נהרגו באחד המרדפים. בכל אופן, הוא היה הממ"ח, ואז הוא הגיע מגדוד 50, ואז הוא לקח את כל האדומים שהיו במחלקה שלו, והפך אותם הפכנו להיות הפלוגה, פלוגה שצרפו אותנו לגדוד 50. כחלק מגדוד 50, ואנחנו למעשה בילינו את כל תקופת ההמתנה, יחד עם גדוד 50 ועם החטיבה. אז רפול היה מח"ט, בקיבוץ נירים, שרבנו שם קצת מערבי, עבדנו בחקלאות, ואז הגיע ה5 ליוני. אני לא יודע אם אני צריך להיכנס לכל כך הרבה פרטים. כן, ספר על זה. אבל אני זוכר פשוט את הקטע שכולנו ישבנו שם בתקופת ההמתנה, כשאנחנו כמו תותח דרוך, רק מחכים כבר לרגע שיתנו לנו את הפקודה לצאת. ואני זוכר עד היום שרפול מכנס את החבר'ה מהחטיבה שנמצאים שם, ואומר לנו, חבר'ה, אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לחכות. אבל אני סומך עליכם, ואני יודע שברגע שתתקבל הפקודה, אתם תסתערו כמו אריות, ורפול ידע איך להכניס רוח לחימה כמו שצריך בכוחות. ואז באמת בבוקר ה6 ביוני, ב8:10, עברו מעלינו מטוסים להפציץ את שדות התעופה שם. אני זוכר עד היום שמעלינו עברו הרבה פוגות, שזה היה כלי בעצם לימוד לטייס. והם כנראה גם השתתפו בפעולה הזאת של השמדת שדות התעופה והמטוסים של המצרים. ואז ניתנה הפקודה ואנחנו יצאנו לכבוש את צומת רפיח, זאת הייתה המשימה. למזלנו אנחנו היינו כוח עתודה, הפלוגה הזאת, היינו ת"פ של פיחוטקה, שהוא היה מפקד העתודה, וגדוד 50 הסתער על צומת רפיח. הם כבשו את צומת רפיח עם הרבה אבדות, היו גם טנקים ליד, זוכר עד היום שזה היו פטונים, שהיה מאוד חשוב שהם היו לידינו. ואז אחרי הגל הראשון, אז אנחנו כעתודה נכנסנו גם כן פנימה, תיארנו עמדות הייתה שם לחימה לא מאוד קשה, כי הטנקים עשו את העבודה טוב, וגם גדוד 50 כבר היה לפני כן שם, וגם שילם מחיר די יקר. בכל אופן, כבשנו את צומת רפיח, בלילה ישנו שם, למחרת נכנסנו לח'אן יונס, היינו צריכים לטהר בתים, יותר קל מעזה של היום, אבל גם כן היינו צריכים להיכנס לבתים, לאתר צלפים, ולא הייתה התנגדות מי יודע מה, ולכן המשכנו הלאה, אמרו לנו שהכוח צריך להגיע לעזה, לעזור לגדוד 890 שהיה שם. יצאנו מח'אן יונס לכיוון עזה, ובאמצע הדרך הודיעו לנו, זה בסדר, אתם יכולים לחזור, 890 הסתדרו. ואז התחלנו לחזור חזרה לח'אן יונס, ואז הסתבר
שעשו לנו תרגיל, והם נתנו לנו לצאת בשקט מח'אן יונס, לא עם התנגדות גדולה מדי, אבל הכינו מערב שם. וחיכה לנו שם מערב, ברחוב הראשי, מכל הבתים ומכל הכיוונים. תקעו את שני הטנקים שהובילו מיד בהתחלה, והתחילה שם, יש צלפים. שם הייתה לחימה של איזה 3-4 שעות טובות, ולא הצלחנו להתגבר על ההתנגדות, והייתה פקודה לצאת החוצה מהרחוב הראשי, וללכת בצדדים, למצוא בלילה מקום. ולמחרת אמרו לנו, לא נכנסים פנימה, עולים על הגבעות מסביב לח'אן יונס, ירדה הרשעה ארטילרית רצינית על העיר, ואנחנו ירדנו מהגבעות וכבשנו כשההתנגדות כבר באמת הייתה הרבה יותר חלשה. כבשנו את ח'אן יונס, מח'אן יונס ניתנה פקודה לנסוע לכיוון קנטרה. נסענו לקנטרה, כל הכוח של הצנחנים, כשרפול מוביל. רפול בדרך נפצע, קיבל איזשהו רסיס בראש, די שטחי, אבל הוא נפצע, וזה היה קצת הלם כשהודיעו שהוא נפצע. גם חטפנו שם כמה התקפות מטוסים, ודוידי מונה להיות מפקד הכוח, ואנחנו הצטרפנו לעוד כוח שנקרא כוח גרנית, ואז נענו כדי לכבוש את קנטרה, וכבשנו את קנטרה, וגם שם הקרבות כבר לא היו קשים, הם כבר היו בנסיגה, וזה כבר לא היה כוח שיכול היה לבצע התנגדות של ממש, אבל בדרך היו כל פעם כוחות מצריים שירו עלינו, ואנחנו ירינו עליהם, והיו, כמו שאמרתי, התקפות מטוסים דווקא, פעמיים. וכבשנו את קנטרה, וזה היה שבת, וביום ראשון, כיוון שהיינו בד אחד, מיד החזירו אותנו באוטובוסים לבד אחד, כדי שנסיים את הקורס, שיהיו קצינים. ובאמת, ביולי סיימנו את קורס הקצינים, ואז עוד רבין היה רמטכ"ל, הוא זה שנתן את הדרגות, ואז אני חזרתי לגדוד 890, הייתי במ"ם בפלוגה של מחזור פברואר, העברתי איתם מחזור שלם, הייתי במ"ם, ואחר כך הייתי קצת סמ"פ, ובזה סיימתי את השירות שלי ב-68. וכשאתה מגיע ל-73, אתה אזרח שכבר רואה מה אתה עושה בחיים? אני מילואימניק, זהו, אז ב-73 אני מילואים בגדוד 57 של חטיבת 80, חטיבה 80 של צנחנים. כי אתה כבר עורך דין או משהו אחר? אני עוד לא, אני שנה האחרונה לסטאז'. אוקיי. כלומר, מוכן כבר לעשות את הבחינות. בתווך מתגייס אחיך, אני מבין. באיזה שנה הוא מתגייס? אחי מתגייס ב-72, שנה לפני המלחמה, כן. שהוא מגיע לשריון כי הוא בוחר? אז זהו, אז הוא דיבר איתי על זה, אני דווקא אמרתי לו, צנחנים, מה זה, מה פה, למה לא? והוא אמר לי, תקשיב, אני בן אדם שהולך, ומה שיגידו לו, זה מה שהוא יעשה. הוא היה בחור טוב, בלי דברים יוצאי דופן. ושיפצו אותו לשריון, הוא היה איתי גם בקשר כשהוא הלך לשריון, הוא סיפר לי על השלבים, מאוד מאוד אהב דווקא את הנושא של המקצועות, מצא חן בעיניו העניין הזה, והוא היה גם מגיע אליי, ככה הגיע אליי, איזה פעמיים לירושלים לבקר, ואת הפעם האחרונה, אני ממש זוכר מה שסיפרתי, שאני זוכר אותו עם הטג של חטיבה 7. אבל איך הוא בעצם מגיע? הוא מגיע לבד? לשריון הוא מגיע לבד לגמרי. כמו שהם סיימו ביחד איפה הוא עשה את כל המסלול, אתה יודע? את המקצועות אני חושב שהוא עשה בג'וליס. כן. איפה הוא עשה טירונות? אני לא זוכר כבר איפה הם עשו טירונות. אתה צמ"פ, את הצוות מחלקה פלוגה, זה כבר... אני לא חושב הם עשו כבר צוות מחלקה פלוגה כשהם היו במקצועות, עד מקצועות עושים צוות מחלקה פלוגה, אני לא בטוח. עושים מקצועות, ואחר כך עוברים לצוות מחלקה פלוגה, שזה כאילו מתקדם יותר. יפה, אז הוא לא עשה, כי הוא... הבנתי, הוא הגיע ישר לרמה. ישר לרמה. אוקיי. ולא הספקת לדבר איתו בתקופה כשהוא הגיע לרמה?
לא, כי מה שקרה זה שהוא הגיע לשם באזור ראש השנה. עכשיו, ואני דיברתי עם הוריי, מה קורה איתו, והם אמרו לי, שמע, הוא לא יוצא לראש השנה. לא נותנים להם לצאת. עכשיו, לא הייתה איזה כוננות או משהו שאנחנו חשבנו שזה איזושהי בעיה. דיברתי איתו לפני ראש השנה, אבל זה אני לא מצליח באמת עכשיו לזכור, אם הוא עשה את הצמה הזה או לא עשה. יכול להיות שהוא נשלח ליחידה ושם כביכול היה צריך לעשות את זה. יכול להיות. דיברתי איתו לפני ראש השנה והוא היה מאוד מבסוט. גם השינוי אצלו היה רציני, הוא היה התרחב, התקשח, והכי חשוב זה לראות את הידיים שלו, שאתה ראית שהוא מגרז מהבוקר עד הלילה. היו ידיים של טנקיסט. והוא היה מבסוט, היה לו כן טוב בשריון. הוא אמר שטוב לו ויש לו חברים, אבל אחר כך כשהוא עלה ל-188 זה כבר לא, הוא לא עלה עם חבר'ה שלו, או משהו כזה. למרות שתדע לך כטנקיסט שהחיבור, מאחר וזה כמו שטנץ, זאת אומרת, אתה נכנס למקצוע ואתה מחליק פנימה, די מהר נהיים ביחד צוות. אני בטוח, אבל זה היה, בין ראש השנה ליום כיפור יש 10 ימים. כן. מה אפשר היה כבר להספיק שם? נכון. אפשר היה להספיק. ואתה ב6 באוקטובר איפה נמצא? אני, זה 6 לאוקטובר זה מוצאי שבת, כן, אני מקבל צו, וביום ראשון אני מתייצב ברמלה, שם זה חטיבה 80, גדוד 57, אני הייתי שם קצין, אפילו היו שם 2-3 מ"מים, דווקא היו מספיק קצינים, אני גם הגעתי לגדוד המילואים 2 בערך לפני כן, לא הספקתי עוד ממש, הייתי שם פעמיים ב2 קווים, ומשם היה מצב כזה שלמעשה כנראה שלא בדיוק הצבא ידע מה לעשות עם צנחנים, כי הקרבות היו קרבות שריון. את זה אני למד מזה שעלינו, יום אחרי שהתגייסנו עלינו לרמה. הגענו לרמה, כמה שאני זוכר, אמרו לנו להחליף, להיכנס לסחלים של הגמק. היה שם גמק והיינו צריכים לקחת את הסחלים שלהם. איך שרצינו לעלות לסחלים, קיבלנו שם איזושהי הפגזה, התפזרנו קצת, ואז, אני לא זוכר בדיוק, אבל תוך כמה שעות הגיעה הוראה לעלות לאוטובוסים, חוזרים חזרה לרמלה. וחזרנו חזרה לרמלה. וברמלה דווקא הגיעו אפילו האנשים והילדים קצת לבקר אותנו, ולמחרת, או אולי אחרי יומיים, שוב עלינו לרמה. עלינו לרמה, ושם ישבנו, נדמה לי, בפרדסים שם של, עד כמה שאני זוכר, נאות מרדכי, והטילו עלינו, היינו צריכים לתכנן, הגדוד, או הפלוגה שבה הייתי, משימות, הגדוד היה, אני חושב, צריך לכבוש את חדר, ואני קיבלתי איזושהי אחריות על איזשהו צוות של 5-6 חבר'ה שהיו צריכים לעשות את המחסום, אם תגיע תגבורת, ואני זוכר עד היום שמה שקיבלנו זה 3 מוקשים, בזוקה וררנט, וזה היה בעצם הנשק שחשבו שאולי אנחנו נחסום את התגבורת שהגיעה. למזלנו הגדול, המשימה בוטלה, וירדנו חזרה לרמלה. ומרמלה לקחו אותנו ללוד. בלוד העלו אותנו למיטב זיכרוני, למרות שזה קצת מוזר, אבל זה מה שאני זוכר, על סטרטוס קרוזר, שזה מטוס תובלה גדול. והוא הנחית אותנו את הגדוד. אגב, זה גדוד 57, המג"ד היה אפרים ברנד, הסמג"ד היה עמי חיות. בכל אופן, הסטרטוס קרוזר נחת ברפידים. מרפידים לקחו אותנו הליקופטרים לאזור של ציר עכביש שם, באזור של החווה הסינית.
כשקרה הסיפור של ושם התחפרנו, חיכינו לפקודות, חטפנו שם הפגזות, ולידינו קרה החווה הסינית, ואנחנו לא ידענו אפילו שזה קורה. זה מה שקורה במלחמה לפעמים. אתה קילומטר מהמקום, אין לך מושג שהולכת שם השחיטה, ואתה לא יודע מזה. וגם לא משתמשים בכם. כן. עכשיו, אני יודע שהמג"ד רצה כבר שניכנס פנימה, כי עוד לא עשינו כלום, כבר עברו הלוך ושוב, הלוך ושוב. הוא רצה, ובצדק, שנילחם. לא היה לנו כלי רכב. ואז הוא נתן הוראה להתחיל לחפש את המשאיות המצריות. ואספנו משאיות זיל, רוסיות, של הצבא המצרי, והגדוד עלה למשאיות האלה ועבר את התעלה. ואז הייתה קצת לחימה לאורך התעלה, את המים המתוקים, כי היינו צריכים שם לתאר את הדרך, היו כמה התקלויות, והתקדמנו לאורך תעלת המים המתוקים, ואז אחרי שפינינו את כל הציר הזה, אז באמת ההוראה הייתה לרדת למטעים של המנגו, לאזור של הצמחייה, ושם בעצם המשימה הייתה לעשות מערבים. ידענו שחיילי הקומנדו מסתובבים שם, אז גם לבצע מערבים, גם לבצע סיורים ולמצוא איפה הם נמצאים. זה היה תקופה של, אני לא מצליח היום להיזכר, אבל משהו כמו 10 ימים שאנחנו עובדים באמת כמו צנחנים, הולכים בתוך הצמחייה ומחפשים את הסיורים כמו שצריך, עם חוד מלפנים ומאחור, ובלילה גם עושים מערבים, וכשיש ידיעות או מגלים איזה זה, גם עשינו לפחות מערב אחד יפה, ששם חיסלו כמה חיילי קומנדו, אבל זאת הייתה מין פעילות שוטפת, וכל הזמן גם חוטפים הפגזות. ואז נדמה לי ב-14 לחודש, לא, ב-26 הייתה הפסקת האש, ואנחנו שמה, בתוך המנגו, בתוך העמדות, בתוך הסיורים, מבצעים פעילות, כשאנחנו מנותקים בכלל מהציוד שלנו, מכל מה שצריך כדי להסתדר, וגם לא היה לנו כמובן קשר עם העורף. אבל אז הוכרזה הפסקת האש, ואז אנחנו חוזרים לאותו סיפור שאמרתי לך ואז מגיע המכתב. מגיע המכתב. ואחרי המלחמה אתה אח שכול וההורים שם, אתה צריך... כן, העניין, כן. אני אח שכול, והאמא שלי טיפסה על הקירות, בשום פנים ואופן אני לא חוזר, ואני לא חזרתי לצנחנים, למרות שהיה לי עוד אפיזודה אחת שהלכתי, היה שם גדוד סגרים, שקראו לו סנאי, והלכתי להיות שם סמך מ"פ בערך, הייתי שם אני חושב בערך שנה וחצי, ואמא שלי כתבה מכתב לשלישות, שהיא עומדת על זה שיוציאו אותי משם, ואז קראו לי, אמרו לי, תשמע, אם היא כתבה את המכתב, אתה צריך ללכת, אבל אתה איש גדול, מבוגר. אתה יכול גם להגיד שאתה מתנדב ונשאר. אבל אני ראיתי את ההשפעה של השכול עליה, לא רציתי לעשות את זה, למרות שזה היה קשה לי פתאום לעזוב את היחידה הקרבית. ועברתי למודיעין. ועשיתי קורס קציני מודיעין, אחר כך קורס מתקדם של מודיעין, ואחר כך עשיתי גם קורס קציני איסוף, ואחר כך באמת השתלבתי קצת בפיקוד דרום וקצת בפיקוד מרכז, בעיקר בפיקוד מרכז הייתי במחלקת האיסוף של הפיקוד. כל זה כמילואימניק כמובן. כמילואימניק, הכל כמילואימניק. והקריירה האזרחית והמשפחה? אני עשיתי עוד כמה תהפוכות. אני אחרי שהייתי, סיפרתי לך לביטחון משרד החוץ, 1.5 שנה, 2 כמעט, ראיתי שאני הולך להפסיד את המקצוע שלי ורציתי להיות עורך דין, אז עזבתי שם, למרות שהציעו לי להישאר. זו הייתה עבודה מעניינת דווקא, זו הייתה עבודה של בדיקת הקונסוליות, בדיוק אז התחילה השיטה של מה שנקרא תאי סינון, שהיו עושים בקרה רצינית מאוד על הכניסה לשגרירויות ולקונסוליות. והקב"טים עבדו שם בצורה רצינית.
אז זה היה די מעניין, אבל עזבתי שם והלכתי לעבוד כשכיר באיזשהו משרד שעוסק בדיני נזיקין, שזה 5 שנים הייתי שם, אחר כך פתחתי משרד לבד, גם כן בנושא של דיני נזיקין, שזה תאונות דרכים, תאונות עבודה, רשלנות מקצועית, כל העניין הזה. ואחרי 10 שנים אמרתי שאני חייב לעשות איזשהו שינוי, ויצאתי ל5 שנים לשוויץ להיות מנהל המגבית של קרן היסוד עם המשפחה. עשיתי את זה אחרי כבר משהו כמו 12 שנה אחרי מלחמת יום כיפור. אמא שלי כבר הייתה טיפ-טיפה יותר מיוצבת. היא 10 שנים לא יצאה מהבית. אבל אחר כך היא התחילה לאט לאט להתגבר. היא הגיעה אליי הרבה מאוד לביקורים שם, יחד עם אבא שלי. שם הייתי 5 שנים עם המשפחה, שזו הייתה תקופה יפה מאוד. חזרתי בשנת 88, והקמתי שותפות חדשה, והיה לי משרד עצמאי במשך 35 שנה בירושלים. ייצגתי הרבה מאוד חברות ביטוח, בכל מיני משפטים. אני הייתי מה שנקרא ליטיגטור, הופעתי בהרבה משפטים. היו לי גם שכירים, איזה 8-10 שכירים, היה משרד לא רע, ושם הייתי עד לפני כשנה בערך, ועכשיו אני בתהליך של מסירת המשרד לעובדים שלי. ילדים? לא, הילד שלי, הבן שלי אומנם עורך דין, אבל הוא לא רצה לעבוד במקצוע. כמה ילדים אתה? יש לי בן ובת. הבת עוסקת ביחסי ציבור, והבן עובד עכשיו באיזושהי חברה בינלאומית. הוא היה גם בבנק לאומי עבד כמה שנים כעורך דין, ועכשיו הוא עובד באיזושהי חברה בינלאומית של פרויקטים בארצות אפריקאיות. עבודה טובה, עבודה רצינית. ויש לי 6 נכדים, וכמו שאמרת לך, 1 בסיירת צנחנים עכשיו, ו1 ברוכב שמיים, ויש לי עוד 4 נכדות. ואני עכשיו בתהליך של חשיבה, איך אנחנו הולכים לפנסיה. אני אבל עדיין עובד בקרן היסוד. מאז שחזרתי אני יוצא לשליחויות בערך 3 פעמים בשנה, 4 פעמים אפילו, כי אני רכשתי מקצוע נוסף, מה שנקרא, fundraiser, אחד שמגייס כספים. כן. אז היה לי את המשרד, ששם השקעתי את רוב הזמן, אבל גם עבדתי במקביל עם קרן היסוד. ולסיום, דיברת על אחיך ועל רוח צוות. זה משהו שאני מבין מלווה אותך בכלל, כל הנושא של לספר את הסיפור שלו כדוגמה לאחרים, ודיברת על זה קצת, רק כן, לסגור את המעגל. טוב שאתה אומר לי. תראה, מה שקורה זה שאחרי שהסתיימה המלחמה, אז באמת חטיבה 188 התארגנה באמת לקשר יפה עם ההורים השכולים. את מי שאני יכול לציין, באמת ציון גבוה מאוד, זה את המג"ד שלו, יאיר נפשי, שהוא פשוט התמסר למשימה הזאת, הוא היה אחר כך גם המח"ט של 188. אתה יודע מי זה? שמעת. כן, כן. והוא יצר קשר מאוד מאוד טוב עם ההורים, ושמה גם התחלנו לשמוע ולהכיר עוד אנשים, ולשמוע סיפורים של עוד אנשים. ולי היה מאוד חשוב באמת לקבל את הפידבק על כל מי שהיה בסביבה שלו, איך היה ומה היה. היינו גם מגיעים, כמעט כל שנה היה איזשהו טקס של זיכרון באלקה, ושם היו גם הרבה פעמים קוראים ללוחמים, נפגשנו איתם והיינו מדברים איתם.
קוריוז אחד אני יכול להגיד לך שמשום מה, אני לא יודע איך, אבל עם ירון גרוסמן המתק, רציתי לחדש את הקשר, ולא יודע למה, נתקע לי בראש שהוא מקיבוץ חמדיה. ואני מחפש אותו שנים, קיבוץ חמדיה, ולא מוצאים. עכשיו, גם החבר'ה של 188 לא בדיוק ידעו עליו, למה? כי הוא הגיע מהטירנים, והוא לא היה חלק אורגני שם, אז לא שמרו איתו על קשר כל כך. ואז הגעתי לבחור שכולם מכירים שם, ניר עתיר, שהוא היה סמל מחלקה של יואב יקיר, שהיה ממם, שנלחם, והסיפורים עליו ידועים. וניר עתיר ידע איך למצוא אותו, הוא יודע הכל, והוא קישר ביני לבינו, ומאז כבר 10 שנים שחודש הקשר עם ירון גרוסמן, והוא מגיע לטקסי הזיכרון, והוא מגיע לפגישות שלנו באלקה, והוא גם מצא את המשפחה של מיכאל כהן, שהיה תותחן, וגם איתם חידשנו קשר, וגם חידשנו קשר עם אותו רמי סולימנוב. קצת פחות, אבל גם חודש. עכשיו, במהלך השנים, גם יאיר נפשי היה מגיע כל שנה לטקס יום הזיכרון, ועובר מאחד לאחד, ומכיר אחד את השני. איך קוראים לו? אבי רוניס, קבור בשורה של יונה. ממש 4 מצבות ממנו. היינו נפגשים גם עם מי שהיה, אמא שלו הייתה, אבל, וככה כל שנה, זה מפגש, מחזור של כל הלוחמים של 188, למה? כי בחיפה אסור, אני חושב שגם נפשי דאג לכך, שהחללים החיפאיים של 188 יהיו בחלקה אחת, מרוכזים במקום אחד. ואז אתה מכיר את כולם, את כל הסיפור של כל אחד, וזה באמת יצר להורים שלי, זה היה מאוד מאוד חשוב. המפגשים עם יאיר נפשי מאוד מאוד נתנו להם כוח ותכלית. ראית שהם שואבים מזה הרבה, והם גם הקפידו להגיע לכל מפגש ולכל שיחות שיש, עוד לשמוע ועוד לקבל אינפורמציה. ולצערי הם נפטרו לפני שהצלחתי ליצור את הקשר עוד פעם עם ירון גרוסמן. אז אותו הם לא הכירו. ועוד פעם, לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל מאחוריך יש את הספר על בלימה, על 188. ושמה, לצערי, האינפורמציה לא כל כך מדויקת. הציוות כוחות הוא לא משקף, כנראה שהיה ציוות כוחות רשמי, אבל שהוא לא התבצע בזמן היציאה לקרב. כי כנראה היו אנשים בחופש או שמה, וזה הכל נעשה בחיפזון. ואז, אם אתה תסתכל שם בציוות הכוחות, הוא נמצא בטנק לגמרי אחר, עם צוות לגמרי אחר מאלה שנמצאים שם. דבר נוסף, לא יודע למה, מופיע בספר, ממש כמעט בעמודים האחרונים, שיונה בריק הוא ההרוג האחרון מההפגזה שנעשתה ברמה הסורית, במובלעת. אתה יכול להסתכל, אם אתה רוצה, אני אראה לך. אני התקשרתי כמה פעמים למי שכתב את הספר, אמרתי לו, שמע, הוא נהרג ביום הראשון, המתק ישנו. הוא אמר לי, אני הולך לברר, הלך לברר עם הקצינים, כך הוא אמר, חזר ואמר, לא, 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 הם חושבים שהוא נהרג שם. אמרתי לעצמי, אוקיי, שיהיה כתוב, אני אעשה. אבל בסדר, כי תשמע, גם מה שכתוב פה זה נס גדול שהצליחו לערוך את זה, וזו מצווה ענקית שהם עשו, שהם הוציאו את הספר, בעיקר על הרקע שהמון שנים בכלל לא ידעו ש-188 היא הייתה הבולם העיקרי שם של הסורים. אז ככה שהספר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, אז אוקיי, אז היה איזה אי דיוק להתגבר עליו.
אבל אני צריך לציין את זה ל-188, שהם באמת גוף שעטף ועוטף באהבה רבה ובחום גדול ובמסירות את המשפחות השכולות. זה אני חייב לציין. עזרא, תודה רבה. אוקיי.